ורניש לציור. טוב, אז למה צריך את זה בכלל? למה עושים את זה? יש שתי סיבות עיקריות. הסיבה הראשונה, כפי שאתם יכולים לראות בעצמכם, זה פשוט מקפיץ את הצבעים בטירוף, בעיקר את הצבעים הכהים, את השחור. זה פשוט מחזיר את הצבע למקור שלו, כפי שהוא צויר בהתחלה במקור, והצבעים שלו נהיים הרבה יותר חזקים. הסיבה השנייה היא כדי לשמור בעצם על הציור עצמו, כי עם הזמן, עם השנים, הציור יכול לצבור לכלוך, אבק, שערות, כל מיני דברים כאלה. אז אנחנו בעצם עם הוורניש יוצרים שכבה נוספת מעל הציור, שאנחנו בעצם יכולים לנקות אותה בקלות, אפילו עם מטלית, ובצורה הזאת אנחנו לא פוגעים בציור. ובנוסף זה גם נותן את האפקט היפה הזה של הברק, שומר עליו, מקפיץ צבעים, כל התשובות נכונות, וזה למה עושים.